ביום ובלילה, תמיד בכוננות, צבר 432, קל לכל משימה, ונקודת צימוק. בין דרכי המדבר, לשדות הקרב, אנחנו שם נותנים הכל, באהבה ובאמונה בלב. לוגיסטיקת צבר 432, חוד החנית מאחורי הקווים איתנים, מספקים את הציוד, שומרים על העוצמה, כדי שכל לוחם ירגיש מוגן בכל שעה. רכבים מתודלקים, ציוד מסופק בשקט, הכוח שמחזיק את הגדוד על כתפיים עמידות. בכל קילומטר ובכל גבעה, לוגיסטיקת צבר, מוודאים שכולם עומדים בהיכון עם גבוה. לוגיסטיקת צבר 432, הקו שמאפשר לצבר להילחם לעמוד איתן, מלוחם לארסל, כל חלק בשרשרת, כדי שצבר יכבוש וידע שהקו שלו חזק ומוכן. כשלוחמי גדוד צבר זקוקים לתמיכה, אנחנו שם בלי היסוס, עם עיניים דרוקות ועבודה מדויקת. לוגיסטיקה זה לא רק ציוד, זה חיים ותקווה, כדי שכל לוחם יחזור בריא ובשלום לבית האהוב והמשפחה. לוגיסטיקת צבר 432, חוד החנית מאחורי הקווים איתנים, מספקים את הציוד, שומרים על העוצמה, כדי שכל לוחם ירגיש מוגן בכל שעה. כי לוגיסטיקת צבר זו התחייבות והבטחה, לשרת את הלוחמים יום ולילה בשקט, באהבה. צבר 432, אנחנו תמיד כאן, משמרים את הדרך עבור הגדוד האיתן.